קניתי ביטקוין ב100,000 שקל. אני לא מבין כלום בביטקוין, אבל שמעתי שזה משהו שכל הזמן הערך עולה ועולה, אז רציתי להיות חלק מזה. הבן אדם שמכר לי את הביטקוין ב100,000 שקל, הבטיח לי שזה יעלה וזה גם יהיה שווה 1,000,000 שקל ואפילו 100,000,000 שקל. הוא אמר שזו עסקה ממש טובה לקנות היום, כשהמחיר הוא 100,000 שקל. אני בהתחלה היה נראה לי נורא מוזר לקנות חתיכת נייר בשביל 100,000 שקל, אבל הבן אדם אמר שהערך יעלה ובסוף השתכנעתי. נראה לי שעשיתי עסקה טובה, אני מרוצה.